זוכרים את הקטע בשישי בלילה אחרי ארוחה בבית חב"ד, יוצאים כולם לנשום אוויר? פעם אחת, טל, מטייל, שאל אותי בחוץ, דודו, מה ככה? בקטע של, סיפרת הרבה סיפורים יפים שאנשים אחרים סיפרו, אבל מה ככה? מה איתך? מה אתה אומר? נזכרתי בזה השבוע, בגל השני של הקורונה, גם בארץ, גם כאן באוסטרליה, מלבורן נכנסה לסגר שני השבוע, וחשבתי לעצמי, אולי יש איזה מסר שאלוקים רצה להעביר וזה לא נקלט? וחשבתי שאולי המסר זה מה ככה? כי בגלל הקורונה, אז כולנו סוג של מסתגרים, במקום לטוס, לחפש חוויות מרגשות בחוץ, אנחנו יותר נמצאים בסוג של מול המראה בבית, כל אחד בבית שלו. ובנקודה הזאת זה סוג שאנחנו יכולים לשאול את עצמנו, מה ככה, מה איתנו, איפה אני אוחז, איפה אני עומד. כמובן בתנאי שאנחנו לא תלותיים בנטפליקס והיוטיוב. וחשבתי שאולי זה גם הפואנטה של הפרשה של השבוע. פנחס, אדם צעיר, קורא מקרה בעם ישראל, כל הגדולים, כל המיוחדים, קופאים במקום, לא יודעים מה לעשות. ופה בא בן אדם צעיר, שלא חשב מה אחרים חושבים, מה אחרים עושים או לא עושים, קם ועשה מה שהיה צריך לעשות. שבת שלום, משיח נאו.